ערב טוב, ערב נדבר על עשרת המכות שהקדוש ברוך הוא הביא על מצרים. הקדוש ברוך הוא שולח את משה להגיד לפרעה שישלח את עם ישראל. פרעה אומר לו, לא רוצה לשלח. משה אומר לו, אם לא תשלח, הקדוש ברוך הוא יביא אליך את מכת דם. פרעה אומר לו, לא אכפת לי. משה אומר, אתה יודע מה זה מכת דם? ואומר ששבוע כל המים במצרים יהפכו לדם. אבל עדיין לא אכפת לי. משה יוצא משם, אומר לאהרון, טוב, הגיע הזמן לפעול. קח את המטה שלך, תן מכה ליהור. אהרון באמת עושה כמצוות משה אחיו, ומכה ביהור, היהור הופך לדם. והמצרים עושים לחפש מים, מתחילים לחפור, לא מוצאים כלום, לא מוצאים שום מים. ואז בלית ברירה הם חוזרים הביתה, צמאים, שומעים את הילדים בוכים, אנחנו רוצים מים, רוצים לשתות. והאבא המצרי, מוסטפא, אומר לילדים, אין מים, מה נעשה? לא יודע מה לעשות, פתאום הגיע השכן מוחמד, דופק אצל מוסטפא, אומר לו, אתה שמעת שליהודים יש מים? אומר לו, מה, ליהודים יש מים? הם, יש להם מים, איזה חוצפנים הם. בוא נלך להביא מהם את המים. נכנס ליהודים, רואה את הילדים משפרצים אחד על השני מים, שמחים, מבזבזים מים בכמויות, בשפע. הוא מתעצבן, לוקח את הקד הראשון שהוא רואה, מסתכל, רואה בפנים מים, הוא שמח, לוקח את הקד, רץ הביתה. הגיע הביתה, בא לנזוג, וזה דם. לא יודע מה לעשות. הוא חוזר לבית, שהוא לקח ממנו את הקד, מביא את זה ליהודי בחזרה, רואה שזה הופך למים. אז המצרי אומר, מה? איך זה יכול להיות? נראה לי שיש פה איזה כישוף. אז בואו נעשה כזה דבר, בגלל ש... הכישוף עובד רק מחוץ לארץ גושן, אז בוא נעשה כזה דבר. תמזוג לי כוס, פה ואני אשתה פה. אני אומר לו, אין שום בעיה, קח כוס. מזג לו כוס, איך שהוא בא לשתות, דם. יצרי אומר, כנראה בידיים שלי יש את הכישוף. אז אתה תחזיק את הכוס, ואני אשתה. אבל בסדר, אין שום בעיה, קח תשתה. איך שהשפתיים שלו נוגעות במים, נהפך עוד פעם לדם. אומר לו, משהו פה מוזר. בוא נעשה דבר כזה. אתה תשפוך לתוך כוס, תשים שתי קשים, אתה תשתה בצד אחד, אני אשתה בצד שני. אומר לו, אין שום בעיה. יהודי מתחיל לשתות, שם קש, שותה, מצרי גם, שם קש, שותה, וליהודי עולים מים, מצרי עולה לו דם. הוא מתעצבן, אומר לו, איך זה יכול להיות? הוא אומר, אתה רוצה שאני אגלה לך משהו? אתה רוצה מים? אוקיי, בטח שאני רוצה מים, למה נראה לך הגעתי לפה? כי אני רוצה לשתות. אומר לו, טוב, אתה רוצה מים? תשאיר לי פה $1,000 על השולחן, אני אתן לך כוס. אומר לו, מה $1,000? לא משלם לך. אתה לא משלם, אין מים. אומר לו, יודע מה, אנחנו משלם לך 500. אומר לו, שלם כמה שאתה רוצה, אני ביקשתי 1,000. הביא לו $500. קח כוס, בא לשתות, דם. מתעצבן ליהודי, אומר לו, מה זה, אתה שקרן? אומר לו, אני לא שקרן, אני ביקשתי ממך, 1,000 זה 1,000. באמת, המצרי בלית ברירה, מביא לו $1,000, שותה, רואה שזה מים. הוא מתעצבן, מה, שילמתי על כוס אחת 1,000 שקל? יהודי אומר לו, שילמת, אין מה לעשות. טוב, אתה רוצה עוד כוס, עוד $1,000. טוב, הוא לא יודע מה לעשות, מתחיל לקנות מים. ואז הוא חוזר, אומר בעיר שלו, כל השכנים שלו, שהיהודים מוכרים מים. ואז היהודים התחילו למכור מים במחירים אסטרונומיים, בכמויות, ולפרעה לא אכפת, כל ארץ מצרים שלו,
יש לו הרבה כסף, קונה מים, לא מפריע לי מכת דם. אחרי שבוע, משה מגיע לפרעה, אומר לו, מכת דם נפסקת מחר. תשלח את עם ישראל. אומר לו, אני לא משלח. אומר לו, אם לא, אני מביא לך מכת צפרדע. אומר לו, אני עדיין לא משלח. אומר לו, מכת צפרדע, שכל מצרים תתמלא צפרדעים. אומר לו, עדיין אני לא משלח. באמת, פרעה לא שילח. אז משה ואהרון יוצאים עוד פעם ליהור. משה אומר לאהרון, תקה את היהור שוב. אהרון מכה את היהור עם המקל, ומהיהור, אומר המדרש, עולה צפרדע בגודל עצום. המצרים רואים כזאת צפרדע, פריד צפרדע בגודל של פיל. פריד כזה גודל צפרדע. בהם מתחילים להרביץ לה. כל מכה יצא נחילים של צפרדעים מהצפרדע הזאת. והמצרים ממשיכים להרביץ לצפרדע. כאן נשאלת השאלה, הרי זה לא ברור. אם אתה רואה שכשאתה מרביץ, עדיין ממשיך לצאת צפרדעים, אז למה אתה ממשיך? תפסיק. תרצים המפרשים, זה לא כזה פשוט. כל מצרי חשב שהוא הכי גיבור. אז מה שחבר שלו נתן את המכה, הוא נתן מכה חלשה מדי, ולא במקום טוב. אני אתן לו את המכה יותר חזקה בראש, במקום יותר טוב, ולא יצאו צפרדעים, אני ארוג את הצפרדע. באמת, ככה זה המשיך, זה המשיך. כל מצרים התמלא צפרדעים. עכשיו הצפרדעים לא היו רק ברחובות, נכנסו לתוך הבתים. בבתים, בסירים, בתנורים, במיטות, בבגדים. כל הרצפה התמלאה צפרדעים. והצפרדעים לא ישבו בשקט, יודעים לקרקר טוב הצפרדעים, התחילו לקרקר ולקרקר ולקרקר. באמת משה מגיע לפרעה, פרעה אומר לו, תסיר ממני את המוות הזה, אני לא יכול לסבול את זה. נכנסים להם בתוך הבטן אפילו ומקרקרים להם מבפנים. אי אפשר לשמוע מה בן אדם מדבר עם החבר שלו, כל הזמן צפרדעים. טוב, משה מתפלל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה שלו ומסיר את הצפרדעים. משה מגיע לפרעה, אומר לו, פרעה, סרתי את הצפרדעים, עכשיו תשלח את בני ישראל. אומר לו, לא משלח. אומר לו, אם אתה לא משלח, אני מביא לך מכת קינים. אומר לו, טוב, תביא מכת קינים. אומר לו, מכת קינים זה שכל החול במצרים יהפוך לקינים. אומר לו, בסדר, אני לא משלח, לא אכפת לי. באמת, משה ואהרון יוצאים עוד פעם מהארמון. משה אומר לאהרון, תקה הפעם על החול עם המקל שלך. אהרון מכה עם המקל, והכינים, כל החול נהפך לכינים. והדברים שם היו ממש הזויים. המפרשים אומרים ש... הם, כל הבתים התפוררו בגלל שכל מה שעשו עם החול נהפך לכינים, ואז נשאר, לא נשאר החול, נשאר רק כינים. אז הבתים התפוררו, והכינים היו בגודל של ביצה של תרנגולת, ודברים ממש הזויים. בכל זאת, אחרי שבוע משה מגיע משה ואהרון מגיעים לפרעה. פרעה אומר להם, טוב, תגמרו את המכה, אני משלח את בני ישראל. טוב, משה אומר לו, בסדר, תפלל לקדוש ברוך הוא, מכת קינים נפסקת. חוזרים לפרעה, אומרים לו, תשלח את בני ישראל. הוא אומר, לא משלח. אומר לו, אם אתה לא תביא, אם אתה לא תשלח, נביא עליך מכת הרוב. מכת הרוב, יבואו כל החיות בערבוביה, ויעשו בלגן בכל ארץ מצרים. פרעה עדיין לא מעניין אותו. מצרים שמעו ככה, הולך להגיע הרוב, כל אחד נכנס הביתה, נעל את הדלת. מדרש אומר שהייתה שם חיה אחת, שמה סילונית. היה לה יד ארוכה ממש. היא הרימה את היד שלה, הכניסה אותה דרך הערובה, ופתחה את הבית מבפנים.
אז כל החיות נכנסו ובלגן ו... בארץ גושן, מקום של היהודים. היהודים שלווים, עדיין משחקים עם החיות, החיות לא מזיקות להם. במצרים עצמה, בלגן שורר, בלגן עצום. כל המצרים מפחדים, והריגות, ילדים נהרגים, זקנים נהרגים, כל המצרים, חיות אוכלות אותם. והמדרש אומר שהבהמות באו למצרים, הבהמות והחיות באו למצרים, עם האדמות שעליהם. זאת אומרת, הגיע הדוב הסקנדינבי, מרוסיה. מצרים, איפה זה? באפריקה. לא מסוגל לסבול חום. אם היה מגיע לשם, היה מת בשתי דקות. הקדוש ברוך הוא הביא איתו את החלק של האדמה שלו, את המאורה שלו. באמת כל מצרים השתנתה, ג'ונגלים ומדברות ו... ושלגים ובלגן שלם. אחרי שבוע מגיעים לפרעה עוד פעם, אומרים לו, תשלח את בני ישראל. פרעה אומר להם, אני לא משלח. הוא לא נביא עליך מכת דבר. אומר, תביאו מה שאתם רוצים. הביאים עליו מכת דבר, כל הבהמות של המצרים מתו. במכה הזאת, זה היה תלוי במי שהכניס את הבהמות שלו החוץ לבית ומי שהשאיר אותם בחוץ. מי שהכניס אותם הביתה, באמת לא קרה להם כלום. מי שהשאיר אותם בחוץ, אז כל הבהמות שלו מתו. וככה גם התגלה הגניבה של המצרים כי כל הבהמות מתו. הבהמות שנשארו בחיים זה בהמות שהם גנבו מהיהודים. אז היהודי הגיע לשכן של המצרי, אומר לו, היי, מוסטפה, חמור הזה שלי. אומר לו, מה פתאום, זה שלי, של סבא שלי, קיבלתי בירושה. אומר לו, שום ירושה, אם זה היה של סבא שלך, זה היה מת. האמת לא היה לו מה להגיד. קח את החמור. אחרי שבוע שכל הבהמות מתות, כל מצרים מסריחה, באים עוד פעם. פרעה חוזר עליו התקליט, תשלח את בני ישראל, לא רוצה, נביא לך מכה אחרי עוד מכה, לא מעניין אותי, תביאו עוד מכה. מביאים את מכת שכין. שכין, בעבועות, פצעים מגרדים, כל הגוף. כל פצע זה פצע, זה לא פצע קטן כמו שיש לנו היום, אנחנו, יש לנו עקיצת יתוש, אנחנו משתגעים. שם זה פצע מגרד שאי אפשר לסבול אותו. והמצרים התחילו להתגרד. ויש מקומות בגב שאדם לא יכול להגיע, אז צריך שהחבר שלו יגרד לו, וגם החבר צריך חבר שיגרד לו. אז מה הם עשו? עיגולים, עיגולים, כל אחד גרד לשני בצורת מעגל, וככה כל הגב התגרד, ומרוב בושה כל הפרצוף שלהם מתאבט מהפצעים האלה, ומרוב בושה החרטומים אפילו לא יכלו להגיע לפני פרעה. פרעה בכל זאת לא שילח. חוזרים אחרי שבוע, אומרים לו, פרעה, שלח את בני ישראל. אומר, אני לא רוצה לשלח. אומרים לו, מה לא תשלח? נביא לך עוד מכה. אומר, תביאו עוד מכה. באמת, אחרי שכין, מגיע ברד. היה נס בתוך נס. ברד, כשלעצמו, גשם לא יורד בתוך מצרים. כמעט וכלום. אז כל היבולים היו מושקים מהנילוס, מהיור. והברד ירד עכשיו גם בגודל עצום, שלא רגיל בכלל שירד גשם, אז ברד זה עוד יותר לא אופיוני. וגם היה בתוך הקרח אש. וכל מקום שהברד עיקה, הוא קודם כל עיקה ואז שרף. זאת אומרת שככה יכלו לשרף שדות שלמים. ובהתחלה באמת הברד ירד ושבר את כל ארץ מצרים. וגם במכה הזאת, מי שנשאר מחוץ לבית, נהרג. ומי שנכנס, הקדוש ברוך הוא ירחם עליו. עכשיו, ביומיים הראשונים, הקדוש ברוך הוא ריד ברד, בלי הפסקה, על כל חלק ואזור בארץ מצרים, חוץ מבארץ גושן. היהודים לא קרה שום נזק, והברד השמיד וקילה את כל ארץ מצרים. ואחרי הימיים הראשונים, הקדוש ברוך הוא עשה סוג של חיסול ממוקד. זאת אומרת, הפסיק את הברד. ברד נשאר באוויר, ברגע שיצא מצרים מהבית, נפל עליו ברד והרג אותו.
ככה כל המצרים שיצאו מהבית בתוך השבוע הזה נהרגו. ואחרי המכה הזאת באמת משה מגיע עוד פעם לפרעה, אומר לו תשלח את בני ישראל. פרעה אומר לו אני לא משלח. אומר לו אם אתה לא משלח אנחנו נביא לך מכת הרבה. ועוד פעם השכנועים והזה, ופרעה לא משתכנע ואומר אני לא מוכן לשלוח את בני ישראל, מה שיהיה לא אכפת לי. אז משה אומר לו בסדר, נביא לך את מכת הרבה. באמת הגיעה מכת הרבה, המדרש אומר כמות עצומה של הרבה, שזה ביום נהיה חושך, זה הסתיר את השמש, אכל את כל מה שנשאר מהברד, כל העצים שהברד לא יקע כי הם היו גמישים, כל הצמחים שעוד לא צמחו ובמשך הזמן הזה צמחו, כל הדברים שהיו בתוך הבית, הברד קילה את הכל. והמדרש מסביר שהיה שם ברד עיוור, הרבה עיוור. מה הכוונה עיוור? אומרים שכשעיוור אוכל הוא לא שבע. למה? כי הוא לא רואה את האוכל, הוא לא רואה את הכמות שהוא אוכל, אז הוא אוכל ואוכל ואוכל ואוכל. אותו דבר היה הרבה, אכל ללא הפסקה. המצרים ראו שאין אוכל, אמרו טוב נאכל את ההרבה. התחילו לכבוש את ההרבה, כל ההרבה, זמים אותם בחביות ו... מתחילים לפתוח עסק להרבה משומר. הם מתחילים למכור, אחד, שתיים, מתחילים לספק הזמנות. אחרי שבוע פרעה מבקש שתפסק המכה, באמת המכה נעצרת ולא נשאר הרבה אחד בכל גבול מצרים. הרבה פרח, גם הכבוש, גם החי, הכל נעלם. הקדוש ברוך הוא שהחזיר את הכל לים סוף. מצרים מסכנים נשארו בלי אוכל, בלי מים. עוד פעם הקדוש ברוך הוא שולח את משה לפרעה ואומר לו, ומשה אומר לו לשלוח את בני ישראל, ופרעה עוד פעם מסרב, ומצרים כבר התחילו להיות מדוקים, כבר קיבלו כל כך הרבה מכות, לא היה להם מה לעשות. המלך אמר ככה, זה מה שהמלך אמר. אמר לו אם אתה לא משלח את בני ישראל אני מביא עליך עוד מכה. המכה הזאת היא מכת חושך, חושך עצום שרור בכל ארץ מצרים ואתה לא תוכל לראות כלום. באמת המצרים כבר התחילו לפחד, שאלו את פרעה עד מתי יהיה זה לנו למוקש, ובכל זאת פרעה משאיר את בני ישראל בתוך מצרים. אז המצרים התחננו לפרעה ששלח, פרעה אמר לא שולח שום דבר. טוב, נהיה חושך במשך שבוע, שלושה ימים הראשונים, באמת אף אחד לא יכל ללכת, חושך מפחיד, כמו שאנחנו אומרים היום חושך מצרים, אי אפשר לראות כלום. ליהודים אור, שמש, הכל רגיל, למצרים אור. בשלושה ימים האחרים היה החושך החמיד, לא מספיק שהיה חושך מוחלט, עכשיו החושך נהיה הרבה יותר כבד, חושך שמרוב שהוא היה חושך כבד היה אפשר לגעת בו, אתה יכול להרגיש את החושך. אז המצרים באמת סוג של קפאו ולא יכלו לזוז, ונשארו ככה שלושה ימים, לא קמו איש מתחתיו. כל תנועה שהבן אדם עשה לפני שנכנס היום הרביעי, אז נשאר את השלושה ימים. ואחרי שבוע, הקדוש ברוך הוא הפסיק את המכה, משה ואהרון חוזרים לפרעה, פרעה אומר להם שהוא לא משלח, ובפעם הבאה שימרו אותו, הוא יהרוג אותם. אומר לו, אין בעיה. בסדר, הם הולכים בלי להטריע על המכה האחרונה, מכת בכורות. באמצע פרעה שולח מסרון קטן משה שולח מסרון קטן לפרעה, ואומר לו שבחצות הלילה, הקדוש ברוך הוא ייקח כל בכור בארץ מצרים. פרעה עדיין לא בדיוק האמין לזה,
הבכורות ששמעו את זה, הקימו צבא. אמרו, אנחנו לא מוכנים למות בשביל שבני ישראל יישארו במצרים. שלחו את בני ישראל ממצרים, אנחנו לא למות. פרעה לא הסכים, עשו מלחמה בכורות, הרגו את האבות שלהם, את השכנים שלהם, לא הסכימו שימותו בגלל השטויות של פרעה. פרעה עדיין נשאר עקשן ולא מוכן לשלח את בני ישראל. באמצע הלילה, חצות הלילה, הקדוש ברוך הוא עובר בארץ מצרים, עדיין בני ישראל אוכלים קורבן פסח, מורכים את האדם לסימן להם על המשקופים, על המזוזות, ושרים. המצרים בינתיים בוכים, צועקים, כל בית היה בו מת, ולא משנה אם היה בו בכור או לא היה בו בכור. אם לא היה בכור אז אתה גדול, ואם לא היה אתה גדול, אז אם מישהו כבר מת, אז הביאו את הגופה שלו מהקבר, וכל הפסלים והאלילים נהרגו, נמאחו. אבן נמוך, זהב נמס, ברזל נמס, עד שלא נשאר שום אלוה בארץ מצרים. ובזמן הזה פרעה ראה ככה, הוא פחד למות, כי גם הוא בעצמו היה בכור, ככה מפרש רש"י. אז הוא יצא עם העגלה שלו באמצע הלילה, התחיל לחפש את משה ואהרון, הלך לארץ גושן, צועק, משה, אהרון, בואו. המפרשים, המדרש אומר שצעק משה לילה, אהרון לילה. רוצה להזכיר להם את הדבר הזה שהוא אמר להם, כי ביום ראות פני מות תמות, ככה אמר למשה. אז הוא אמר לו, היום זה לא יום, עכשיו זה לילה, אז תבוא, אתה יכול לראות אותי, אני לא ארוג אותך. וחיפש אותם וחיפש אותם, בינתיים עוד בכורות מתים ועוד בכורות מתים. באמת מצא בסוף את משה ואהרון אחרי מסע של לילה כמעט שלם. אמר לו, תציל את בני ישראל. שאומר לו, מה, עכשיו נצא? לא, לא נראה לי. מאוחר, תן לישון. אמר לו, מה לישון? תצאו, אנשים מתים. אמר לו, אנחנו לא יוצאים באמצע הלילה. אנחנו לא בורחים כמו גנבים. חכה לבוקר. סגיר את הדלת, משה ממשיך עם הקורבן פסח שלו. עד הבוקר. בבוקר הגיעים כבר המצרים, הנה בוקר, אתם יכולים לצאת. ישר מוציאים את בני ישראל מהבתים, בני ישראל אפילו הספיקו לעשות צידה לדרך, קחו את הבצק איך שהוא, הבצק נפל להם על ידי השמש ונהיה מצות, כי הבצק לא הספיק להחמיץ. וזכר לזה אנחנו אוכלים מצות כל פסח, בגלל שהבצק לא הספיק להחמיץ. וכל פעם משה אמר לפרעה שהוא רוצה לצאת לשלושה ימים לעבוד את הקדוש ברוך הוא ולחזור. אז פרעה אמר לו, עכשיו תצאו לשלושה ימים. שאמר בסדר, יצאו. אז פרעה רצה לוודות שלא בורחים לו העבדים שלו, והוא שלח איתם שליחים שיבדקו מה איתם. אחרי שלושה ימים השליחים חוזרים פצועים, חבולים. אז פרעה אומר להם, מה קרה? אומרים לו, בני ישראל ברחו. אמרנו להם שיחזרו, התחילו להרביץ לנו, חלקנו נהרגנו, אנחנו נשארנו שארית הפליטה, הגענו לספר לך שבני ישראל ברחו. פרעה התעצבן מאוד, ואז לקח את כל הכסף שנשאר במצרים וחילק אותו לחיילים, ואמר שמי שיביא יהודי, כל הכסף שיש לו באוקף יהיה שלו. באמת התחילו לרדוף אחריו והגיעו, השיגו את המכונים על הים לפני בעל צפון, לא ניכנס לזה. בסוף היה, המצרים טבעו בים והיחיד שנשאר זה פרעה, שסיפר את גדולת הקדוש ברוך הוא. בהגדה כתוב שרבי יהודה נותן בהם סימנים במכות, תצח עדש באחיו, תצח ראשי תיבות תם צפרדע כינים, עדש ראשי תיבות ערוב דבר שכין, ואחיו פרד הרבה חושך בכורות. שואלים הם על דרך ההלצה, למה רבי יהודה נותן בהם סימנים? סתם אומרים שמכות בלי סימנים זה לא מכות. וכל המצרים נכחדו, כמו שאנחנו רואים היום אין זכר למצרים העתיקה חוץ מהפירמידות, והתרבות שלהם נעלמה. כן יעבדו כל שונאיך השם,
להתראות, ערב טוב.